מה שקורה, זה שאני שמעתי, אני אספר לך מה שמעתי. אני שמעתי שהוא התלכלך עם איזה מישהי, אוקיי? אז הבחורה הזאת, בגלל שהיא גם חצופה וגם טיפשה, היא האשימה אותו, אבל למזלה הגרוע, היא האשימה אותו וגלגלה את האחריות עליי בכלל. עכשיו יש לה עסק איתי, תיזהר אתה לא להזדהות איתה, כי זה אני נמצא בצד השני. הוא נשים את הילד בבית, נשים את הילד בשביל אותו. אתה לא לוקח אחריות על מעשיך. טוב, עכשיו אני רוצה להסביר משהו. ההאשמה הפופולרית ביותר... עכשיו סמן צאתי לב, קלטת את המהות של מה שהוא אמר, עכשיו שאלת את זה. אני שמח לשאלה. עכשיו ריכוז. מה שקורה זה שיש בעולם שלנו פטריות רעילות. יש דבר כזה. יש פטריות רעילות. עכשיו, מה זה פטריות רעילות? אני מדבר על פטריות רעילות. נושא השיחה שלנו היום הוא פטריות רעילות. אבל איך קשור פטריות רעילות? איך זה קשור? אני אסביר לך. הרבה פעמים כשאתה בא לאכול משהו, אז אומרים לך, אל תדאג, זה טבעי, זה טבעי. אוקיי? אבל לפעמים גם רעל הוא טבעי. גם פטריות רעילות הם טבעי. זה שזה טבעי זה לא אומר שזה בריא. למשל, נכון? כן, יש כאלה אומרים שהמחויבים טבעי, זה לא רעיל. אם זה טבעי, לא נכון, זה טבעי, וזה רעיל. נכון. עכשיו, מה הפטריות הרעילות של העולם שלנו? אתה עכשיו עושה מה שלא היית צריך. רגע, אתה תעצור, אל תגיד אתה עושה, תגיד אני חושב שאתה עושה. אני חושב שאתה עושה. שאתה אולי עושה. שבשיחה הקודמת, נתת לי לקחת אחריות, ולגלגלת עליי, לקחת אחריות על כל הסיטואציה שהייתה קרתה אתמול. ועכשיו, פתאום שהתגלגלת אליך אחריות, אתה מנער את זה, והוא לא בסדר, הפטריה. אתה בסדר, כן חנך. או, יפה. עכשיו זה ראש גדול זה, כן, אתה משנה. אתה יודע מה ההבדל? הוא איתוך, מי שתוך מנתון? אתה יודע מה ההבדל? ההבדל הוא שאני מוכן לקחת אחריות על התוצאות של זה שאני מגלגל אחריות. השאלה אם גם אתה מוכן לקחת אחריות על התוצאות שאתה תקבל מזה שאתה מגלגל אחריות על מישהו אחר. אני אסביר לך. אתה בשיחה הקודמת, אם היית אומר לי את הסיטואציה, ואומר לי לא אכפת לי ממנה, הייתי אומר לך מה אכפת לך, בעיה שלא אכפת לך ממנה, אבל אתה אמרת שאתה לא מרוצה מהתוצאה. אמרת לכם, אתה לא מרוצה מהתוצאה, תיקח אחריות. אבל כשאני מגלגל על מישהו אחר אחריות, אני לא אכפת לי לקחת אחריות על התוצאה שתהיה מזה שאני מגלגל עליו אחריות. אתה מבין את ההבדל? יפה. אם אתה מוכן לקחת אחריות על התוצאה שתהיה מזה שאתה מאשים מישהו אחר בפשעים של עצמך, סלמה. קח אחריות על זה שאתה מגלגל מישהו אחר את הבעיות שלך. זה הכל. כמו אתה מודע לזה. יפה. עכשיו בוא נמשיך קדימה. יש בעולם שלנו פטריות רעילות. מה זה פטריות רעילות? מה המובן של פטריות רעילות? שהן מצד אחד פטריות, הן טבעיות. אפילו נראות כאלה נחמדות. אתה אומר אולי יש שם דרדסים בכלל. כן. כן, לך תדע, כי הדרדסים, גם בסרט, יש להם כאילו את הפטריות, הדרדסים, יצורים רעילות. כן, אבל הפטריות הן רעילות. עכשיו, מי הם הפטריות הרעילות שמסתובבים בעולם שלנו? מי הקורבן שנתפוס אותה עכשיו? הרוחניים. הם בעצם הפטריות הרעילות של החיים האלה. החיים האלה, האנשים הרוחניים הם הפטריות הרעילות של החיים האלה. לדעתך. לדעתך. לא, לא. לדעתך זה לדעתי, אבל מבחינתי זה ככה. אני אסביר לך. יפה אמרת. עכשיו אני אסביר לך, זה נושא השיחה שלנו. עכשיו תראו, אני אמרתי שהרוחניים הם פטריות רעילות. מה הרוחני הזה אומר לי? הוא אומר לי, תקשיב, לדעתך, לדעתך. מה אמרתי לו? אתה רוחני, אז אתה תגיד שלדעתך... לדעתי הם פטריות רעילות, אבל אני לא אומר לדעתי הם פטריות רעילות, הם פטריות רעילות. עכשיו אני רוצה להסביר את העניין. יש אנשים שלמזלם הגרוע, הם שתומים. ויש מזל עוד יותר גרוע שזה גם כן רוב האנשים כאלה, אוקיי? עכשיו, מה שקורה אצל האנשים זה שהם מאוד סובלים. מאוד סובלים. עכשיו, מה עושה בן אדם שהוא מאוד סובל? מה הוא רוצה? להיות מאושר. להיות מאושר. להיות מאושר. בן אדם שמאוד סובל, מה הוא רוצה? להיות מאושר. עכשיו, מה עושה בן אדם שמאוד סובל ורוצה להיות מאושר ופוגש אותי? הוא מבקש ממני לעזור לו. להיות מאושר. עכשיו,
אני חושב שהוא סובל בגלל שהוא רוצה להיות מאושר. אבל הוא לא מבין. הוא חושב שהוא סובל כי הוא לא מאושר. אז הוא בא אליי. הוא אומר לי, אני רוצה להיות מאושר. אז אני לא, אין בעיה, אתה רוצה להיות מאושר? תדייק בדיבור שלך, תשים לב מה אתה אומר, תשים לב כל דבר אם זה אובייקטיבי או סובייקטיבי, וכל שאר הסיפורים הידועים לשמצה וכו' וכו'. עכשיו אני רוצה להסביר משהו מסוים. העניין זה שהבן אדם מצפה לקבל ממני משהו מסוים, ובגלל שהוא מצפה לקבל ממני משהו מסוים, אז הוא מניח שמה שאני נותן לו זה את מה שהוא מצפה לקבל ממני. אוקיי? זאת אומרת, בן אדם יש לו חרדה. הוא בא אליי, אומר, יש לי חרדה. עכשיו, אם אני מתחיל לדבר איתו עכשיו שעה שלמה על זה שהוא אומר שיש לו חרדה, אז מה הוא מניח? שמה אני מדבר איתו? הלך להיפטר מחרדה. אבל זה שאתה רוצה להיפטר מחרדה, אני אתן לך תשובה שעה שלמה, זה לא אומר שאני מוביל אותך להיפטר מחרדה. אתה מניח שאם אמרתי לו, יש לי בעיה, אני רוצה להיפטר מחרדה, והוא מדבר איתי, אז כנראה שהוא מנסה לעזור לי להיפטר מחרדה. עכשיו, זאת הנחת עבודה הראשונה שהיא שגועה. יכול להיות שאני בכלל חושב, אני רוצה להביא אותך למצב שאתה תהנה להיות בחרדה. אני אבין עכשיו למה אתה... יש פה מהלך, עכשיו. מה שאני בעצם מנסה לומר, זה שכל ההסברים שאומרים לך, תדייק, אל תדייק, תבדיל בין עובדה לפירוש, לדעתי, לדעתך, לדעתם, דעתנו, דעתה, דעתו, כל הסיפורים האלה, הם רק למי שלא טוב לו עם עצמו. מי שלא טוב לו עם עצמו, אומר, רע לי? אבל אתה בטוח? לא בטוח, אוקיי, לא רע לך. אבל, אם בן אדם רע לו עם עצמו, ולא רע לו מזה שרע לו עם עצמו, אז הוא לא צריך לדייק. עוד פעם, כל הקטע של תבדוק, תוותר על האגו שלך, תילחם באגו שלך, זה בשביל הרוחניים. הם אלה לא אוהבים את החיים, לא רוצים להיות קיימים, הם מנסים להעלים תעני של עצמם, אז אומרים לו, טוב, אתה רוצה להעלים תעני של עצמך? תהיה אובייקטיבי, תהיה ניטרלי, תחשוב מבחוץ, את כל השיטות. במקרה, אני יש את השיטות האלה, במקרה יש לי אותן. אבל, כל הסיפורי סיפורים שאני מסביר לבן אדם מה לעשות ומה לא לעשות, אני בשום שלב לא אמרתי שאני עושה אותם בכלל. לא רק שלא אמרתי שאני לא עושה אותם, אני אפילו אומר שאני לא עושה אותם. אני אפילו ממליץ לא לעשות אותם. אבל מה? בשביל שתוכל לא לעשות אותם, אתה קודם כל צריך לעשות אותם, פעם אחת לפחות. אני רוצה להסביר עוד פעם. בן אדם לדוגמה, שמישהו מאשים אותו במשהו, והוא לא בודק, נגיד לדוגמה שאתה הולך ברחוב, ואתה חושב שמישהו קילל אותך. דוגמה. לא, מישהו קילל אותך. שמעת שמישהו קילל אותך. תכף תשים לב, עכשיו תראה. אם אתה אומר הוא קילל אותי, אם אתה בטוח, אולי הוא לא קילל אותך, אולי הוא התבלבל, אולי אתה שמעת אותו לא טוב. עכשיו, למה? רגע, למה? אבל אם נגיד אני הולך ברחוב ומישהו קילל אותי, אפילו הוא לא קילל אותי, אפילו הוא ברך אותי, ואני חושב שהוא קילל אותי, אז אני מבחינתי יכול לבחור, להגיד אני רוצה, לא, עוד פעם, אם אני הולך ברחוב, ומישהו ברך אותי, אמר לי בוקר טוב, ואני נדמה לי ששמעתי שהוא אמר לי, איזה, מה קילל אותי? במקום בוקר טוב מה אמר? ימניה. ככה שמעתי. עכשיו יש לי בחירה. עכשיו אני יכול לבחור. האם אני רוצה, ואני לא בטוח מה הוא אמר, הוא אמר בוקר טוב או שהוא קילל אותי? אני לא בטוח, אני יכול להגיד לזמן אני לא בטוח. אני חושב שהוא קילל אותי ועכשיו אני מתייחס עליו כאילו הוא קילל אותי. יותר מזה, אם מישהו ברך אותי, ואני יודע שהוא ברך אותי, אבל אני אומר, אתה יודע, לא בא לי עליו הבוקר, אני רוצה להגיד שהוא קילל אותי. קילל אותי, זרום עם זה, אז מה אם הוא ברך אותך? מה קרה? מה, אתה מחויב לאמת? מי זאת האמת הזאת? אתה חושב שהוא קילל אותך? קילל אותך, סעלה. כנס בו, מה אתה אחר צריך להגיד? לא, אבל הוא ברך אותי, אתה בטוח? אתה לא בטוח? מה זה קשקושים האלה? אבל, גם להפך. אם מישהו קילל אותי, ואני לא יודע אם הוא קילל אותי, ברך אותי,
אז אני אומר לעצמי, רגע, אני לא יודע אם הוא קילל אותי או ברך אותי, אז גם פה אני עכשיו יכול לבחור. האם אני רוצה להתייחס אליו כאילו הוא קילל אותי או ברך אותי, אבל אני אומר יותר מזה, אם מישהו קילל אותי, ואני בטוח שהוא קילל אותי, גם אז אני יכול להגיד, אז מה אם הוא קילל אותי? בא לי להגיד שהוא ברך אותי, ולהתייחס אליו כאילו ברך אותי. זאת אומרת, מה שאני בעצם בא לומר שמבחינתי האמת, היא רק בגדר... היא רק בגדר המלצה. אבל זה לא מתייחס שלי, אתה מדבר על המתייחס שלך. אני מדבר עליי, עליי אליעד כהן. אני מבחינתי, האמת היא המלצה בלבד, אין שום מחויבות, אתה לא מחויב לאמת, אתה לא צריך להגיד את האמת, אתה לא צריך לדעת את האמת, אתה לא צריך להבין את האמת, זה אפילו יחסוך לך המון צורות אם לא תדע מה האמת. האמת זה רק המלצה, עכשיו מה ההפך של אמת? ההפך של אמת זה אמונה, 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 אמונה. אם אני מאמין שמשהו מסוים קורה, והמחשבה שלי אומרת לי, זה לא אמת. עכשיו אני יכול לבחור, האם אני רוצה להקשיב למה שאני מאמין, או שאני רוצה להקשיב למה שהאמת. עכשיו, מה העניין? העניין הוא, מה העניין? העניין הוא, שאם בן אדם מקשיב לאמונה שלו, אז יש לזה עלויות. איפה העלויות נוצרות? ברגע שהוא מאמין לזה שקרה לו דבר רע. עכשיו, אם בא אליי בן אדם, תסבירי את הסוף הזה. אם בא אליי בן אדם ואומר, אני מאמין שיש לי איזה בעיה. עכשיו, אני יודע, עכשיו, אני אליעד כהן, אני יודע שכל הבעיות שיש לבן אדם בחיים נובעות מתוך אמונה. אז אני אומר לו, אל תאמין. למה? כי בשורש העמוק ביותר, אם אתה לא תאמין בשום דבר, לא תהיה לך בעיה. אבל, אם בן אדם מצליח להגיע לפנימיות שלו ולראות שאין שום בעיה, אז הוא כל כך משוכנע שאין שום בעיה, שהוא מוכן להאמין שיש בעיה. שהוא אפילו רוצה להאמין שיש בעיה, ואפילו מחליט להאמין שיש בעיה, גם אם הוא יודע שאין בעיה. אז הוא מאמץ את הבעיה? בדיוק. הוא מחפש אותה, יוצר אותה, מחבק אותה ונלחם בה. זה הסיפור. עכשיו, ככה אלוהים עובד. אם אלוהים היה אומר, אני לא מתקן מה שלא מקולקל, אולי היה בורא את העולם. אם אלוהים היה אומר, יש משפט שאומר, מה שעובד לא נוגעים, נכון? ומה שעובד פיקס, בכלל לא נוגעים. מה שעובד מושלם, בכלל לא נוגעים. עכשיו, אם אלוהים היה נצמד לשיטה הזאת, אומר, מה שמושלם, אני לא מתקן, אז אולי היה בורא את העולם, כי הכל מושלם, למה לשנות את העולם? עכשיו, אלוהים הוא... אתה מניח הנחה שלא היה מושלם בשביל שהוא ברא את העולם. לא, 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 היה מושלם. והוא קלקל. אלוהים אמר, לא, הוא שיקר, הוא שיקר. הוא שיקר. שיקר. על ידי הנחה, אתה יושב בפיסה הזאת. ידע אישי. כן, ידע אישי. ידע אישי. אני אתעדב את זה שם, שאני אשאל גם את השאלה שם. אם תהיה תמיד אמיתי, אתה בסוף תראה, ברצינות. אם אתה תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, אתה בסוף תראה שכל מה שאתה עושה בחיים שלך זה מתוך שקר. ואתה תבין שבלי שקר אתה לא יכול לעשות כלום. עוד פעם, אם אתה תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, אתה תגיע להבנה מסוימת שהכל יראה לך מושלם, ואז כל פעולה שאתה עושה, אתה בעצם תרגיש שאתה משקר. זאת אומרת, שמה אני בעצם מלמד אותך? אני מלמד אותך, תצמד לאמת, תצמד לאמת, תצמד לאמת, אבל אני, אם אני אצמד לאמת, יהיה טוב ובואו. מבחינתי. כי אני לא רוצה להצמד לאמת, אני לא רוצה להעלים את עצמי, אני לא רוצה להעלים את האגו שלי. אני, עכשיו בואו תבינו משהו פשוט. רבי נחמן אומר שיש שני סוגי שכל. יש שכל שנקרא זעיר אנפין, ויש שכל שנקרא עתיקה סתימאה. עתיקה? סתימאה. מה זה זעיר אנפין? זעיר אנפין זה פנים קטנות, עתיקה סתימאה, זה עתיקה זה זקן, סתימאה זה סתום מלשון מוסתר. עכשיו, מה זה נקרא עתיקה סתימאה, מה זה זעיר אנפין? רבי נחמן אומר, יש שני שכלים. יש את השכל של העולם הזה, ויש את השכל של העולם הבא. מה זאת אומרת השכל של העולם הזה ושכל של העולם הבא? רבי נחמן אומר, יש שתי סוגי תפיסות. עכשיו, רבי נחמן אומר, בעולם הבא, כשבן אדם יהיה לו את השכל של המשודרג, אז יהיה לו שכל של עתיקה סתימאה. כרגע יש לו שכל שנקרא זעיר אנפין. עכשיו תתרכזו טוב טוב. רבי נחמן אומר כזה דבר. אם בן אדם לוקח את השכל שלו כיום, ומשדרג אותו ומפעיל אותו ומאמץ אותו וכו' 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 וכו',
מה הדבר הכי גדול שבן אדם יכול להבין בשכל האנושי שלו? אם בן אדם ייקח את השכל האנושי ויתאמץ עד הסוף, מה הדבר שהוא בסוף יגלה? הוא בסוף יגלה שהכל טוב ושהכל אחד. עוד פעם, רבי נחמן אומר שאם עכשיו אני צריך להגיד לך מה אתה תגלה אם תשתמש בשכל שלך עד הסוף, מה שאתה תגלה בסוף שהכל טוב והכל אחד. זה מה שאתה תגלה בסוף, הכל טוב והכל אחד, אין הבדל, הכל טוב. אבל רבי נחמן אומר לך, מה שאני גיליתי לך לגבי מה שאתה תגלה בקצה של השכל של עצמך, זה זר אנפין. כי אם אתה תבין שהכל טוב והכל אחד, אז אתה תקבל שכל חדש שאתה תבין דברים אחרים לגמרי, ושהם כל כך לא קשורים לשכל שלך שאני לא יכול לספר לך עליהם. עוד פעם, אתה לא נפגש עם אמונה שאם אני אאמין שהכל טוב הכל טוב? לא, לא אם תאמין, לא אם תאמין, אם תבין את זה. לא אם תאמין את זה, אם תבין את זה. לא אם תאמין, אם תבין. אם תבין. עוד פעם, מה שרבי נחמן אומר, רבי נחמן אומר ככה, תראה, אם אתה תשתמש בשכל שלך עד הסוף, אתה תגלה משהו מסוים. אתה רוצה לדעת מה תגלה? אז רבי נחמן אומר, תראה, אני, אתה יודע מה תגלה בסוף? משהו מסוים, ואם אני חייב להגיד לך מה תגלה, אז אני יכול להגיד לך שבסוף אתה תגלה שהכל טוב והכל אחד, ואין הבדל בין דבר להיפוכו, ואין הבדל בין יש להן, אבל זה לא מה שאתה באמת תגלה. כי אחרי שתגלה את זה, אז אתה תגלה משהו אחר בכלל, שהוא כל כך לא נתפס, שאין טעם להסביר לך אותו. מה שאני בעצם בא לומר, שכל מה שאני מלמד, שאין הבדל בין יש להם, תצמד לאמת אובייקטיבית, תבדוק אם אתה בטוח, מחויב, אפשרי, כל הסיפורי פלאלה ולאלה האלה, זה שכל קטן של ילדים בכיתה א', מי שעוד לא התחיל לחיות. מי חי? מי שהבין את כל הסיפור הזה, עכשיו הוא חי. עכשיו הוא מתחיל לחיות. זה לא חי אמת? לא, לא. זה לא חי אמת? לא, עכשיו לא דבר. מי שאתה חייב נתון למסע, עולה למסע לי, חובק הכל. תראה, בן אדם מת. ואז אתה לא מעצק. בן אדם מת כדי לחיות, אתה מה צריך לעשות? כן, מה הוא צריך לעשות? זה יתאבד. עוד פעם, בן אדם מת שרוצה לחיות, מה הוא צריך לעשות? למות. זה יתאבד. זאת אומרת, אני רוצה להסביר את מה שהוא אמר עכשיו, כי זה גם כן קשור לנושא הזה. הרבה פעמים הוא או בן אדם אחר אומר, רגע, אבל אם אני יתרגל את זה, איך אני יכול לחיות? איך זה משתלב לי בחיים? זה אחת השאלות הכי מפורסמות. עכשיו, זאת שאלה שהיא נובעת מהשכל של הפטריות הרעילות. עכשיו נסביר למה. כי בראש שלו, או בראש של כל אחד אחר, יש קונפליקט בין החיים האלה פה לבין ההתבוננות הפנימית. כי אתה אומר, אני עכשיו ברחוב, מישהו אומר לי משהו, מה, אני עכשיו יכול להתחיל לנתח אותו? רגע, הוא התכוון ככה, הוא התכוון ככה, אני ראיתי, אני שמעתי, אני בטוח, אני לא בטוח, איך נצא מזה? אתה אפילו עכשיו, אתה נגיד רוצה לקום מהכיסא, רגע, אני בטוח שיש פה רצפה, אולי אני רצפה, אולי אני איפול, אולי אני לא איפול. איך אפשר? אתה רוצה לשתות כוס מים, אולי זה רעיל, אולי זה לא רעיל, אני בטוח שיש פעם, אני בטוח שאני אצמן, אולי אני לא צמן. זה נכון, זו התפיסה הרווחת. נכון, אבל זו התפיסה של הרוחניים, שהם חושבים, הרבה פעם קיבלת את האחריות לרוחנים, למה? אלה שלא רוחנים לא מתנהגים ככה? גם רוחנים. לא, לא, לא נכון, אלה שלא רוחנים לא מתנהגים. הוא צמא, הולך לשתות. החתול צמא, הולך לשתות. גם הרוחני, הולך לשתות. לא, אבל הרוחני בלב שלו אומר, רגע, לפני שאני שותה, בוא נברך את המים, נביא אנרגיות, סיפורים. תלך תשתה, מה אתה... רגע, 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 אם אתה מדבר על אנרגיות וברך, מה לא טוב בזה, לא הבנתי, מה? כי אין אנרגיות, אנרגיות. תגיד לי, שאתה עכשיו, אני אסביר לך, עכשיו האריה בשטח. הדלקתי, אז הוא מדובר הדלקתי. האריה נמצא בשטח, ועכשיו רוצה לצוד איזה חיה. מה, הוא מתחיל לעשות אנרגיות, הילים, ברכות, הוא קופץ על הצבא, הוא מתחיל לאכול. לך לא, לפי תפיסתי והבנתי, הוא מתפלל, מתמקד. מעניין אותי, אם הוא יגיד יום אחד, בעיניי, בעיניך לא. איך? אמרת בעיניך ככה ובעיניך. בעיניך, בעיניי זה ככה ובעיניך זה ככה. בעיניי זה ככה. אוקיי, ובעיניי זה ככה, הפוך. מבחינתי יש מציאות אחת. מה?
מה שאני חושב זאת האמת. במתייחס מה שאני חושב זאת האמת, ואין בלתו, אין עוד בלבדו, אין עוד בלבדו, ככה זה וזהו. אני לא יודע, לא אכפת לי מה בעיניך, בעיניך לא קיים בכלל, אין בעיניי בעיניך, יש בעיניי ובעין בלתו. אני אפילו לא יודע מה זה בעיניי בכלל. יש רק אחד, מה אני חושב זה וזה וזה נגמר. אז אם הוא המלבדו, אתה רואה אותו? לא. איך הם פרצופים לשם? לא, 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 לא. זה המלבדו. לא, לא, בעיניך. הוא יושב ככה וזה יושב ככה וזה נדבר ככה, וזה מלבדו. זהו, אחד. מה שאני רוצה את הילדות שלו? לא משנה, לא משנה, אני רוצה, אני רוצה להעביר מסר אחר. אני מנסה להעביר מסר. זה לא מסתדר לי. תגיד, אתה רוצה את רוחניק? אני רוחניק, למה אתה רוחניק? אני רוחניק. זאת בדיוק הבעיה. זהו, אנחנו עכשיו קוראים לזה, דנים על זה. אני רוצה להסביר לך מה הבעיה של הרוחניקים. יכולה להגיד גם שעה. הרוחניקים זה אנשים, הרוחניקים זה אנשים שאין להם אומץ להתאבד. אין להם. אין להם אומץ להתאבד. כן. אתה לא זוכר את אותו ליצן שישב ואמר, תראה, חייבים לסבול קצת. אמרתי לו, אבל מי שמת לא סובל בכלל. ואתה מאמין שיש חיים אחרי המוות, לא. ואם הוא לא סובל בכלל, הוא בכל מקרה ממשיך לחיות, קפוץ, תצטרף אליו. אז אני מסביר לך. תגיד לי, כל ההדברות שלך עומדות באותו מידה, תספר את הגבוה אם יש, לא בהבנה. אני מסביר לך עוד פעם, רוחניים זה אנשים שמפחדים להתאבד. עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו פשוט. רוחניים זה אנשים ששונאים את החיים. מה ההפך של רוחניות? גשמיות. גשמיות. מה זה גשמיות? עולם החומר. הוא לא שונא. ביזנס, כעס, ביזנס, כעס, נקמנות, שנאה, תאוות, אכזריות, פשע, רשע, זה הכל. זה הכל. זה הכל. אתה תגדיר חזק ששמיע. עד הסוף. כן, כן. את האמור הנפש, את הסדום והעמורה. בעיניך. בעיניי, כן. בעיניך, בעיניך. היה אחד שהשטן רדף אחריו להרביץ לו. תספר לך סיפור. עכשיו, השטן רדף אחריו, אז את מי הוא חיפש? את אלוהים. אז זה השטן רודף אחרי מישהו להרביץ לו. אז הוא שבורח, מחפש מפלט. למי הוא מחפש? למי מבקש עזר? לאלוהים. אז הוא מגיע לאלוהים, ואז אלוהים אומר לו, מה אתה רוצה? אז הוא אומר לו, אני רוצה שתשחרר אותי מהשטן. אז הוא אומר, מה זאת אומרת שחרר אותך מהשטן? אבל אני בראתי אותו. אני שלחתי אותו לדפוק לך מכות. אז הוא אומר לו, מה אתה כזה? אז הבן אדם הזה אומר לו, מה אתה כזה? מה אתה שלחת את השטן אליי? עכשיו גיליתי את הפרצוף האמיתי שלך. עכשיו אני מבחינתי לא רוצה לדבר איתך יותר. אז הוא המשיך לברוח. ומשהו לא קלט, עכשיו שניהם רוצים אחריו. גם אלוהים וגם השטן רוצים אחריו. עכשיו קרה לו מפלט. מה שאני מנסה לומר שאלוהים הוא רע, לא פחות מטוב. אני מסכים איתך. אז ומה זה רוחניים? רגע, ומה זה רוחניים? מה זה רוחניים? כאלה שמה מחפשים? מחפשים איזון, בין זה שאתה עושה כאן, ובין זה של אלוהים. אלוהים הוא לא מאוזן. אלוהים הוא... לא מאוזן? בכלל לא. לא, לא, לא. יש פה בעיה שהם גם רוחניים בצורה אחרת ממה שאתה... זה סטטיסטית, תחפשי רוחניות ואהבה, תראי שזה תמיד סטטיסטיות. רוחניות ואהבה, רוחניות ושנאה, תראי כמה תוצאות תמצאי. זה למשל די... חילה, אובייקטיבית? מה אתה יודעת על בודהיזם? זה משהו שצומח מהפרקטיקה. לא, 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 לא. מה ההפך של חילה? מה ההפך של חילה? יפה, את יודעת מה צומח מהפרקטיקה? אכזריות. גם אכזריות. מה? לכן אמרתי שהם רוחניים פטריות רעילות. הם מצד אחד כאילו משחקים אותה, אנחנו טבעיים, חוזרים לטבע המקורי שלנו, אבל באמת רעילים. אתה יש לך להגעת איזה רוחניים מסתובבת? עם כל הסוגים. זהו, בגלל זה אני מתפלא. אין לך רוחניים. אני מתפלא. הוא מתפלא. שאחרי שבוע מדיטציה, אתה נהיה בן אדם מחוכי, טוב לב, ואוהב... כן, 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 כן. כן, נכון, נכון. אבל זה משהו במפורט. וזאת בעיה נפשית. וזאת בעיה נפשית. זה מה שאני מנסה לומר. אבל, אתה נוגד את... אנשים, בן אדם קם, בן אדם נולד, לא ידע לדבר. למד, גדל, למד לדבר, פתאום המוח שלו נדפק, הולך לעשות ויפאסנה. תגיד לי מה, אתה דפוק עד שלמדת לדבר, אתה הולך לשתוק? מה נסגר איתך? מה, אתה לא יודע מה לדבר, אתה הולך לשתוק? לפי התפיסה שלך, אתה אומר, במוצר, נכון, אתה צריך להיות אכזר ביותר. לא צריך, גם. גם. אבל גם, אתה צריך גם להיות באיזון של ההפך מזה. אז מה... אני אומר שאתה... אני אסביר לך, אני אסביר לך, אני אסביר לך, אני אסביר לך מה, תראה.
אני לא בעד אחד מהצדדים. אני מבחינתי אומר, יש מציאות, יש בה מכלול, יש בה טוב, יש בה רע, ויש בה שום דבר. אתה רוצה תהיה בשום דבר, אתה רוצה תהיה בטוב, תהיה ברע, מה שאתה רוצה. אבל מה שאני מדבר, התפיסה הזאת, היא בעד החיים. מה זאת אומרת בעד החיים? זאת אומרת, אני לא נגד חמדנות, לא נגד כחכנות, לא נגד כעס, לא נגד נקמה, לא נגד הוצאה לשון הרע, לא נגד שום דבר. זה חלק מהחיים, מה זאת אומרת? אם בחיים כולם יהיו צדיקים, לא יהיו יותר מלחמות. מה נעשה מהמלחמות? שמה יצאו נשק? מה? אוקיי. מה, כולם יעריכו ימים לנצח? יש אותם מן הניבוי לוחנסים. אני אומרת עוד איזה סייב של יש כאלה שגם מוכנים וגם סייב. אני, אתה ברגע שאתה, לא. ברור שצריך גם רוחנים, צריך גם פטריות רעילות. זה ברור. מה? זה איך תוכל לדבר עליהם? אני מסביר לך עוד פעם, אני לא נגדם, אני בעד השם פה, כי ככה יש לי מי להתווכח. ברור, צריך מישהו, צריך איזה מישהו שאפשר, אתה יודע, להתעלל בו. אני מנסה להסביר על העיקרון. עוד פעם, אני כביכול נתפס כבן אדם שמלמד אנשים איך לחיות באיזה צורת חיים מסוימת. אוקיי? עכשיו, כל מה שאני אומר... זה הכל מתחיל במילה אם. מה זאת אומרת הכל מתחיל במילה אם? בן אדם בא אליי, אומר לי, אני לא רוצה לסבול. אני אומר, אתה לא רוצה לסבול? אוקיי, בבקשה תצמד לאמת. עכשיו, אני כל כך, עכשיו הוא כל כך בטוח שהוא לא, עכשיו הוא בטוח שהוא לא רוצה לסבול. מה זה לא רוצה לסבול? לא רוצה לסבול, זה שונה את החיים. כי בחיים פה גם שובלים, מה זה לא רוצה לסבול? לא רוצה לסבול? אבל החיים האלה זה מקום הסבל, הקיום שלך הוא סבל. עצם זה שאתה קיים, זה מחייב את זה שיהיה סבל. כשבן אדם אומר, אני לא רוצה לסבול, הוא בעצם אומר, אני שונא את זה שאני קיים. ולא אכפת למה הוא יגיד. מה? הוא רוצה את החלק של ה... אין אפשרות כזאת. לא לסבול. אין אפשרות כזאת. אז הוא שואל אותך, אולי יש... לא רק שאין אפשרות כזאת, אלא שיש פה יותר גרוע. אני רוצה להביא אותו למצב שהוא ירצה לסבול. זאת אומרת, שתהיה לו את היכולת לבחור לא לסבול, והוא יבחר לסבול. כי אני אישית באופן אישי... עד שיגיע לעומת הבנה כזאת. אני אישית באופן אישי, אני אישית באופן אישי, אני יכול לבחור לא לסבול. כל מה שאני צריך לעשות זה לא לסבול, זה בסך הכל להצמד לאמת, ואם אני נצמד לאמת אובייקטיבית, אז אני לא יודע שום דבר, אני לא יודע שום דבר, אני לא... אין סבל. אבל אז, אין חיים על פני כדור הארץ. ואני רוצה, מבית מסוים אין לי בחירה, אבל מבית מסוים יש לי בחירה, ומהבית שיש לי בחירה, אני רוצה לסבול. מה זאת אומרת, אני רוצה לסבול? אני רוצה להיות קיים. רוצה להיות קיים, פירושו רוצה לחוות חיסרון. ואם אני... מה זה חיסרון? נכון. הרי אני יכולתי להגיד לעצמי, הרי אני מספיק יש לי שכל כדי להבין שאין שום תועלת לאכול ארוחת בוקר, כי בכל מקרה אני ארה ובכל מקרה אני אמות. אוקיי, עכשיו, למרות שזה נראה מה, לא? אם יש לך קצת שכל, מה אתה כל כך אוכל ארוחת בוקר כל בוקר? מה, לא בא לך להפסיק מתישהו? אתה כל הזמן אוכל והולך לעבוד כל כך קשה כדי לאכול ואתה בכל מקרה צריך לעזור. מה אתה כל כך אובססיבי? אתה חייב לבד. נכון. אבל אני רוצה לסבול מחר. וכדי לסבול מחר אני אוכל היום. כדי להתקיים מחר. כן, כדי למשוך עוד סיבוב. עד הסבב הבא. בדיוק. עכשיו, אני מה שאני מנסה לומר, אני מנסה לומר כזה עכשיו. בן אדם אומר, אני לא רוצה לסבול. אז אני אומר לו, תראה, אם אתה לא רוצה לסבול, תצמד לאמת וכו' וכו' וכו'. אוקיי, עכשיו. מה שקורה אצל הבן אדם, שהוא כל כך בטוח שלסבול זה רע, עד כדי כך שהוא בטוח שכשאני נותן לו תשובה, שאני מסכים איתו שלסבול זה רע, ואז הוא גם בטוח שאני גם לא, שאני גם נגד הסבל, באופן עקרוני, ואז הוא בטוח שגם אני אמור לקיים את מה שאמרתי לו לעשות קודם. כי אמרתי לו, תצמד לאמת. אז הוא אומר, אז למה אליעד לא בדק? למה ככה? כל מיני סיבורים בעניינים. אבל משהו מפספס, את מה שכתוב בפרק הראשון, בפסוק הראשון, כל מה שאני אומר לך גם ההפך נכון, ומה שאני באמת מתכוון כתוב מחוץ לספר. זה מה שכתוב בפרק הראשון, בפסוק הראשון. בספר להיות אלוהים כתוב, כל מה שאני אומר לך, גם ההפך שלו נכון, ואם לא הבנת שגם ההפך נכון, אז לא הבנת גם את מה שאמרתי לך, ואם אתה רוצה לדעת מה אני באמת חושב, זה למצוא מחוץ למה שאמרתי לך, ואם תבין מה שאמרתי לך ואת ההפך, אז תבין למה התכוונתי. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר כזה דבר. אני אומר הרבה דברים, שאלה מה יתפס בסוף.
המהות של המהות של מה שאני אומר, המהות של מה שאני אומר זה שאנשים יש להם שכל מאוד קטן, והם מצפים ממני שאני אלך לעבוד בעבודה שלהם. אומר, בא בן אדם, אני יש לי הרבה כסף. הבן אדם אומר, תראה, אני רוצה להיות עשיר כמוך. אז אני אומר, לא, לך תעבוד בבקשה. ואז הוא בצהריים בא, הוא מתקשר לבקש ממני ייעוץ, ואני אומר, תראה, אני עכשיו לא בעבודה, אני עכשיו בים. הוא אומר לי, מה בים? אבל אמרת שצריך ללכת לקום כל בוקר לעבוד. אמרתי שאתה צריך לקום כל בוקר לעבוד, אני לא צריך לעבוד, אתה לך תעבוד, מה אתה רוצה ממני? עכשיו, אז הוא אומר, רגע, אבל הוא אמר לי שצריך כל בוקר לקום לעבוד להזיע. לא, לא. אמרתי שאם אתה לא מתאים לך עם הכסף שלך ואתה רוצה זה, קום כל בוקר להזיע. אני אבל לא מתלונן, אז אני יכול לעשות מה שאני רוצה. עכשיו אני רוצה להסביר. יש דבר שנקרא אחדות שקרית, ויש דבר שנקרא אחדות אמיתית. זה לא יודע כמה אתה לוקח אחדות על מה שאתה אומר, אבל בסדר. מקסימום. אתה אומר, אתה אומר על עצמך, אתה יכול לחזור מתי שאתה רוצה. מקסימום אני אחזור בי. תקשיב, זה דברים מורכבים שזה עושה לך סחרחורת בראש, אבל צריך לתפוס חזק את שני הצדדים. אני שואל את עצמי, למה הוא אמר לו דווקא? הוא, מה שקורה אצלו זה שיש אצלו פרדוקס כפול. מה הפרדוקס הכפול? אפשר לדבר? פרדוקס כפול. אצלי אפשר לדבר פתוח על הכל. עד שיש בעיה. טוב, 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 טוב. ששש. אצלו יש פרדוקס כפול. זה אצל כולם. יש אצלו פרדוקס כפול, אבל ככה. פרדוקס ראשון, הוא לא יודע אם הוא רוצה להיות רוחני או גשמי. אוקיי? מהיבט מסוים, הוא לא רוצה את הפרדוקס הזה, כי הוא מנסה להבין שאין הבדל בין רוחני לגשמי. אבל מצד שני יש לו פרדוקס כפול, כי הוא לא מוכן לוותר על המחשבה שאומרת לו שרוחני זה לא גשמי. עוד פעם, תרכז טוב טוב, אתה זוכר את הסיבוב הקודם? עכשיו אני משדרג לך את השדרוג. תרכז טוב טוב, טוב טוב. יש לך עד לפני X אורח חיים מסוים. גשמי, מה שנקרא גשמי. אחר כך אתה התחלת רוחני. עכשיו, הדבר הזה הצלחה, סמטוחה, מה שנקרא, הקונפליקט, אני גשמי או רוחני, אני גשמי או רוחני, גשמי או רוחני. שלום, באת לדוקטור, אליעד כהן, אמר לך, תקשיב, תירגע, רוחני וגשמי זה אותו דבר, תעשה מה שאתה רוצה, הכל טוב, הכל אחד. סעלה. עכשיו, אבל מה שקורה אצלך בראש, זה שאתה לא מוכן לוותר על המחשבה שאומרת שרוחני זה יותר טוב מגשמי, ושרוחני זה לא גשמי. מצד אחד, אתה מאוד שמח להבין שגשמי ורוחני זה לא סותר. אבל מצד שני, אתה לא מוכן לוותר על המחשבה שאומרת שרוחני זה לא כמו גשמי. אתה לא יודע, מצד אחד אתה מאוד שמח לגלות שאין הבדל בין רוחני לגשמי. או שמישהו אומר לך, אתה יודע, בכלל זה לא משנה אם אתה רוחני או גשמי, זה לא משנה. העיקר שאתה מודע לעצמך, נגיד, זה לא משנה מה עשית, העיקר שהבנת את הפנימיות, נגיד. אבל מצד שני, אתה לא מוכן לוותר על המחשבה שאומרת שרוחני זה יותר אלוהי מגשמי. ולכן אתה כרגע מולי מנסה להגן על זה שרוחני זה לא כמו גשמי. זה שונה מגשמי. שאני חייב לקבל שם איזון בתפיסה והבנה שלי בשביל להאכיל את מה שאתה אומר, כדי ליצור מצב שזה לא משנה גשמי ורוחני, זה אותו דבר. אבל צריך להשתכנע בכוח ההבנה, לא רק דווקא. לא, לא, באמונה. כן, אני מסכים איתך. אם אני לא אבין אותי. אני מסכים איתך, הוא אומר שהוא צריך להבין אותי ולא להאמין לי. אני מסכים איתך. שזה בין השאלות האלה. אני מסכים. אבל כרגע, אני לא מנסה להסביר את כל התיאוריה, אני מנסה להסביר באופן כללי, את הקו חשיבה. עכשיו תראו, יש שני סוגי אחדות. יש את האחדות המפורסמת שקוראים לה האחדות השקרית, יש את האחדות העוד יותר מפורסמת, שאף אחד לא יודע איך קוראים לה. עכשיו תסתכלו. עכשיו תסתכלו מה זה אומר. יש כאלה שאמרו שהכל אחד. ואז בא אדון אליעד כהן ואמר, אתם יודעים, אני אגלה לכם סוד, זה לא שהכל אחד, זה אין הבדל בין יש להם. כי אחד זה אין, לא שהכל אחד, אלא שאין הבדל בין אחדות לנפרדות. נכון? יפה. אבל להבין שאין הבדל בין אחדות לנפרדות, גם זה אחדות שקרית. עוד פעם, אני מסביר עוד פעם. במילים אחרות. או במילים אחרות,
כל מה שאתה חושב שאני מתכוון לומר, אני מתכוון למשהו אחר. ולא משנה מה אתה חושב שאני מתכוון לומר. אני רוצה להסביר עוד פעם. אני מנסה להעביר מסר, ועכשיו אני מנסה להסביר את זה בצורה יותר מתוחכמת, עד שתקרא, עד שתהיה סחרחורת. סגר. אני... סחרחורות אנחנו רק בחימום. אני מנסה להעביר מסר, נגיד בספר להיות אלוהים, אין הבדל בין יש להם. אוקיי. והמקצוענים מבינים שאין הבדל בין יש להם, הכוונה היא שאין הבדל בין להגיד יש הבדל ללהגיד אין הבדל. נכון? זה מקצוענים מבינים. כן, אבל גם זה אתה יכול לפרק אותו, זה גם זה עצמו לא מדויק. אני מנסה לומר משהו בסיסי, תקשיבו משהו פשוט, תקשיבו. המוח של הבן אדם, כל בני האדם, עשיתי ככה, זה לא היה ככה. זה היה ככה. זה לא עקיף אותך. זה לא היה ככה. זה פחות אתה. זה ככה, כן. זה פחות אתה. הוא לא נכלל. כי אני... אבל זה קורא לך השאלה. סבבה. אני לא מחויב לתת תשובות. לא, אתה לא חייב כלום. בסדר. אבל אתה חייב לשמוע. אני יכול לחשוב על משהו אחר. תסתכלו. המוח של הבן אדם, יש דבר שהוא בטוח בו, ואני דרך אגב בטוח בזה עוד יותר, אבל למזלי אני בטוח בצד הנכון של המטבע. לא משנה, כי אפשר להגדיר אותי כאחדות, אפשר להגדיר אותי כאפרדות. עכשיו בואו נתקדם. המוח של הבן אדם... אתה ראית השאלה שלפני שאתה בוא השאלה. הבנת? המוח... אתה סגר את הסיפור. הוא קלע את הסיפור וסגר את הנושא שלא יש שאלה. יפה. אתה רואה? כן. אני יכול להציג שם. אוקיי. המוח של הבן אדם, יש דבר בסיסי שהוא בטוח בו. מה הדבר הבסיסי ביותר שהמוח של הבן אדם בטוח בו? זה שיש הבדל בין דבר להיפוכו. בטוח. הדבר הבסיסי ביותר שהבן אדם בטוח בו זה שיש הבדל בין הדבר לבין ההפך שלו. עכשיו, מה שני ההפכים הכי בסיסיים? יש ואין, או שיש או שאין, יש מההפכים הכי בסיסיים, אבל המוח של הבן אדם, הדבר שהוא הכי בטוח בו, זה שיש הבדל בין הדבר לבין היפוכו. זאת אומרת שהוא חווה דבר והיפוכו. עכשיו, כל מה שאני מסביר, הסברתי, הסביר, הסברנו, הסבירו, הסבירו, הסבר, אוקיי? הכל, הבן אדם מתמלל את זה לפי ההפרדה שבין דבר להיפוכו. ולכן, אם אליעד כהן כותב בספר אין הבדל בין דבר להיפוכו, אז איך הבן אדם מבין את זה? מצד אחד יש הבדל בין דבר להיפוכו, מצד שני אין הבדל בין דבר להיפוכו, ואליעד אומר לי, לא יש הבדל בין דבר להיפוכו, אין הבדל בין דבר להיפוכו. אז אני אומר לו, רגע, אבל אתה עדיין מבדיל בין אין הבדל, בין יש הבדל לאין הבדל. אני רוצה שלא תבדיל ביניהם. הוא אומר, נכון. אז מה אנחנו נעשה? פה אומרים שיש הבדל בין יש הבדל לאין הבדל, וליד אומר שאין הבדל בין יש הבדל לאין הבדל. אבל לא משנה מה הוא מנסה להבין מה אני אומר לו, הוא עדיין מבדיל בין דבר להיפוכו. ולא משנה כמה הוא מנסה להבין מה אני מסביר לו, אני אומר אין הבדל, והוא אומר, הבנתי, אומר שאין הבדל ולא יש הבדל. ואם אני אומר לו, לא, אין הבדל בין יש להן, אין הבדל בין יש להן ולא יש הבדל בין יש להן. כאילו לא משנה מה אני מסביר לו, הוא מתעקש, הוא מתעקש, יש הבדל בין דבר להיפוכו. אבל כשאני מסביר לו, אבל כשאני מסביר לו שאין הבדל בין דבר להיפוכו, אני מצפה שהוא בשלב כלשהו יפסיק להבין מה אמרתי לו, כי אין הבדל בין דבר להיפוכו. אז בן אדם אומר, אז אני לא צריך להבדיל בין דבר להיפוכו, ואני לא מבין מה אתה אומר. עוד פעם הוא חמור. כי אם אתה לא מבין מה אני אומר, אז אתה עוד פעם מבדיל בין דבר להיפוכו. למה? כי אתה מבדיל בין להבין מה אני אומר, ללא להבין מה אני אומר. בן אדם יכול להגיד, אוקיי, אני כל כך מבין שזה אחד, עד כדי כך שאני אפילו לא מבין שיש, אני אפילו לא מבין שהוא אמר לי שאין הבדל. אז אתה עוד פעם מבדיל. עצם ההגדרה שלו. עצם ההגדרה. והחמורים שלא מבינים מה אני מסביר, והחמורים שלא מבינים מה אני מסביר, לא מבינים, אז הם מצפים ממני לייצג את המקום שאין הבדל בין דבר להיפוכו. ואז מה הם עושים? הם הולכים ברחוב, יורקים עליי, אומרים, רגע, הוא רוחני, לא? מה זאת אומרת? היה אחד שעשה טעות. למה עשה טעות? למה אני אומר עשה טעות? כי אם הייתי אומר שהוא עשה את זה במזיד, מצבו היה הרבה יותר גרוע.
עשה טעות, אני דן אותו לקו זכות כי הוא המוח דפוק, עשה טעות. ו... זה, באחריו עומדים מיליארד. וזהו. 100 מיליארד, כל כדור הארץ. מיליארד עומדים אחריו. כל כדור הארץ. טמפלרים. טמפלרים, מה שאתה רוצה. בכל מקרה, היה אחד עשה טעות. מי זה? מישהו, מה אכפת לך מי? מישהו. את רוצה שאני אזכיר את השם שלך? לא משנה, לא משנה, בלי זה. אתה לא יודע מה היה ביום ראשון אחר כך. טוב. מה אתה יודע מה היה אחר כך? לא יודע. בסדר, בסדר. בכל מקרה, היה אחד שעשה טעות, ועשה מה שעשה, ולכלך, במרכאות, פגע. ואז אחר כך, הוא חשב שאני הייתי צריך לבדוק אם הוא עשה את זה בשוגג או במזיד, והוא היה עוד יותר התחכם, כאילו שהוא אומר שאם הוא עשה את זה בשוגג, אז למה אני כועס עליו כל כך? ואחר כך הוא עוד יותר התחכם ואמר, שלפי מה שהוא מצפה ממני בסטנדרטים שאני מציב, אז גם אם בשוגג, גם אם במזיד פגע בי, הייתי צריך להתנהג אחרת ולא לכעוס עליו. אבל מה הוא מפספס בסיפור? שאני מבחינתי, לא רק שאם הוא פגע בי במזיד אני לא צריך להתייחס אליו יפה, אלא גם אם הוא פגע בי בשוגג אני לא צריך להתייחס אליו יפה. הוא חושב שאני הייתי צריך לבדוק, הוא אומר, למה הוא לא בדק אם זה בשוגג או במזיד? מה, הוא לא חפש את האמת? הוא אומר, וגם אם זה במזיד, הוא לא צריך להגיב עליי ככה. אבל למה הוא אומר את זה? כי הוא חושב שרוחני, בגלל שהוא פטריה רעילה ואין לו אומץ לקפוץ מהגג, אז הוא אומר, לפחות אם מישהו יכול לקטוף אותו, אז הוא יגיד לו, טוב, טוב, תודה שהרגת אותי. זה אותו שכל, זה אותו שכל. כאילו הוא חושב שאני שונא את זה שאני קיים, ואני כל כך שונא את זה שאני קיים, שלא אכפת לי מהאגו של עצמי, אני כל כך שונא את האגו שלי, עד כדי כך שאני מבחינתי לא רוצה להיות קיים בכלל, ואני רק מפחד לקפוץ, בגלל שאני מפחד לקפוץ, אז הוא בכלל עשה לי טובה. אז מה אני תוקף אותו? אם אני שונא את האגו שלי, למה אני מדבר בשם האגו שלי? אבל משהו פספס בסיפור, שאני לא שונא את האגו שלי, אני מאוהב באגו שלי, בין אם זה בטוב, בין אם זה ברע, זה לא מעניין אותי, כי אני פועל מהאגו. ובאגו שלי, לא רק שאם הוא במזיד דיבר לא בסדר, שטוב מאוד שיחסו עליו, אלא אפילו אם בשוגג הוא עשה טעות, גם אז מגיע לו שיחסו עליו. ולמה? אז מאיפה בא לו, עמדת? ולמה? הזאת ישרות אותך בצורה הזאת. ולמה? כי הוא מצפה, כי הוא מצפה, שאני יהיה דוגמה למה שהוא רוצה להיות. עוד פעם. אז יש לו ציפייה מעצמו. בדיוק. הוא רוצה להגיע למצב שאם מישהו יירק עליו ברחוב, שהוא יוכל להגיד לו, תביא לי ממחטה, יש לך ממחטה בבקשה. אתה יכול להביא לי עוד אחת? לא, שאם מישהו יירק עליו ברחוב, הוא יגיד לו, תראה, אולי אתה צריך להשתין עליי, בוא אני... זה מה שהוא מצפה. טוב, זה שהוא מצפה לזה, זה בסדר. זה שהוא מצפה לזה, בסדר. אבל אז הוא בא אליי, עכשיו, מה זה מייצג עבורו? שכאילו הוא רוצה להגיע למצב שלא יהיה אכפת לו מהאגו של עצמו. אז הוא בא אליי, והוא רוצה שאני אלמד אותו שלא יהיה אכפת לו מהאגו של עצמו. אז אני מסביר לו, אתה לא רוצה שיהיה אכפת לך מהאגו של עצמך? תעשה 1, 2, 3. עכשיו, הוא לא עושה את זה כמובן. אם הוא היה עושה את זה, אז לא היה בעיות. אבל הוא לא עושה את זה. אבל אז הוא אומר, טוב, אם הוא לא עושה את זה, הוא, אז הוא אומר, לפחות שאני אעשה את מה שהוא לא עושה. הוא אומר, סליחה, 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 אני לא הולך לעשות את מה שאתה רוצה לעשות. אני מבחינתי לא נגד האגו, אין לי שום דבר נגדו. בזכותו אני פה. ואני הולך להשתקע פה להרבה זמן. לא הולך לנטוש בקרוב. אתה, אם אתה, יש לך בעיות עם האגו של עצמך, אז שמישהו יורק עליך, תוציא ממך אתה, ותנגב, זה הכל. זה כל הסיפור. אבל עוד פעם, בגלל שהוא רוצה להיפרד, בגלל שהוא שונא את החיים, והוא שונא את הנפרדות, והוא בא אליי על תקן של מישהו ששונא את הנפרדות, אז הוא חושב, ואני מזדהה איתו, כי אני נותן לו תשובות, אז הוא מניח שאם אני נותן לו תשובות, אז כנראה שאני שונא את הנפרדות כמו, ואז הוא מניח שאני אמור ליישם. קודם כל, הדפקטיביות שלו חושבת שאני באותה סירה כמו, כי אם הוא מצפה שאני אקיים את מה שאני אומר לו, זאת אומרת שהוא חושב שאני נכה כמו, אני לא נכה, אני לא מצפתי. לא, זה כבר שאלה אחרת. לא משנה, שאלה אחרת. אולי אני רץ יותר קדימה. אולי אני כאילו נותן לו טיפים איך להתקרב לאיפה שאני לא הגעתי. אתה מפספס אותו בזה שהוא רואה אותך כמראה. מתי אתה תגיד, אני חושב שאתה אולי. אוקיי, אני לא כאן חזרה. אני חושב שאתה אולי. אני חושב... שאתה... זה גם תצא שאלה עוד הפעם. אני חושב...
שהוא, שהאדם אתה מדבר עליו, הוא פשוט פוגש מציאות שמדברת איתו, מדברת איתו אחר, והוא מצפה ממנה משהו מסוים. הוא רוצה שאני אהיה מה שהוא היה רוצה להיות. לא יודע אם אתה, זה מציאות. הוא רוצה שאני אהיה מה שהוא היה רוצה להיות. עוד פעם, הוא רוצה שאני יהיה מה שהוא היה רוצה להיות. אבל למה הוא כן מושפע מזה דווקא אליך ולא אליי? כי ממנו, בא לי ללמוד את זה, כי אני היחיד שיכול ללמד אותו איך להשיג את מה שהוא רוצה להיות. אבל זה לא אומר שאני כמוהו. יפה, אבל... זה שאני מוכר ארטיקים, זה לא אומר שאני אוהב ארטיקים. בסדר, אבל תפיסה, אבל התפיסה של התמונה שנמצא בכרגע... יש לך כל דבר, אל תדאג. אבל ברגע שהוא נמצא בתפיסה הזאת... מה אתה אומר? הוא מבין כרגע ברמות האלה... את המציאות שאתה משדר. יש לאנשים ציפייה, אני מסביר לך דבר יותר חמור. אנשים, אני רוצה להסביר לך פה בעיה יותר רצינית. אנשים שלא מתאים לאיך שאני מתנהג, מה הם עושים? בסך הכל משתוללים ונוסעים לכיוון השני. אבל מה הבעיה? הבעיה היא שמעצמם לא יכולים להסתובב לכיוון השני. זאת אומרת, אלוהים הוא הכל. עכשיו, בן אדם בא לאלוהים, אמר לאלוהים, חשפתי את הפרצוף האמיתי שלך. מה, אתה מאיים על אלוהים? הרי מה בסך הכל הם מגלים? הם מגלים שמה שהם רצו שאלוהים יהיה לא עומד בציפיות שלהם. זה כמו אחד אומר, אני רציתי שאלוהים יאהב אותי ותראה מה הוא עשה לי. אז מה הברירה שלך? אתה חייב בכל מקרה להסתדר איתו. אין לך ברירה, מה ברירה? אלוהים במובן המציאות. אתה אומר, אני רציתי שהמציאות תאהב אותי, תאכיל אותי, תראה איך היא זנברה אותי. אוקיי, יש לך מציאות אחרת? מה מציאות אחרת? שבן אדם יגיד, אני אקפוץ מהגג. קפוץ מהגג, אתה עדיין באותה מציאות. לא משנה איך צבב את זה, אתה תקוע באותה מציאות. עם גג, בלי גג, עם גוף, בלי גוף. לא משנה, אתה תקוע במציאות. אתה חייב למצוא פתרון, אתה חושב שכל הזמן נמצאים באותה מציאות? עכשיו, לא. במציאות הכללית, לא באותה מציאות בדיוק. אם אתה עובר מחדר לחדר, אתה לא באותה מציאות, אבל אתה עדיין באותה מציאות. באותו חלק, כן. עכשיו, כל מה שאמרתי עכשיו, ריכוז. כל מה שאמרתי עכשיו, אני הולך להגיד, בסין. הפוך. אני חשבתי שאדם לא לקח אחריות, ואני חושב שזה גם לא מתאים לדברים. ההפוך שלי הוא הרבה יותר גרוע ממה שאמרתי קודם. חכה. מי לקבל? בעולם שלנו... תקשיבו, כל מה שאמרתי עכשיו אני הולך להגיד הפוך. בעולם שלנו יש פטריות רעילות. מי זה פטריות הרעילות? הרוחניים. הרוחניים, עדיין הרוחניים. העולם שלנו אין פטריות. אה? הפוך. יש פטריות, לא, אני אהפוך בחלק שאני ארצה להפוך. בינתיים אנחנו נדים את אותו פתיח. זה הרוחניים. אקספוזיציה. שהם שונאים את המציאות הזאת. אבל הבעיה איתם, זה לא שהם שונאים את המציאות הזאת. הבעיה איתם זה שהם לא שונאים מספיק את המציאות הזאת. זאת הבעיה שלהם. הבעיה היא זה לא שהם שונאים את המציאות ולא אוהבים אותה, הבעיה היא שהם לא מספיק שונאים אותה. אז מה הייתה מייעץ להם לשנוא אותה? מה שאני מייעץ להם זה כל כך לשנוא את המציאות, כל כך לא לרצות לסבול, עד כדי כך שהם כל כך ישנאו לא רק את המציאות, שישנאו את עצמם בתכלית השנאה, בשנאה הכי גדולה בעולם, עד כדי כך שהם ישנאו את זה שהם קיימים, והם כל כך ישנאו את זה שהם קיימים, עד כדי כך, מה קורה שאתה שונא מישהו? אתה לא רוצה להסתכל עליו בפנים, נכון? בוא, נסתכל עליו, כן. יפה, יפה, אתה לא יכול להסתכל עליו. שאתה כל כך תשנא את עצמך, עד כדי כך, שכבר לא תסתכל על עצמך בכלל. זאת אומרת שכשאתה אומר אני, שלא תחשוב על מה שאמרת. עכשיו, כשאתה כל כך תשנא את עצמך, עד כדי כך, שכשאתה אומר אני... בדיוק תאהב את עצמך בדיוק באותה קנה מידה. אז אחר כך, עכשיו, זה כבר לא אכפת לך מה אתה עושה בכל מקרה. בדיוק בכיוון ההפוך. עכשיו, מה שאני בעצם בא לומר בזה, אני בא לומר בזה אחרת. זה לא שאני לא נצמד לאמת אובייקטיבית, אני כל כך נצמד לאמת אובייקטיבית, עד כדי כך שאני כבר לא מבדיל בין אובייקטיבי לסובייקטיבי. להגיד, לדעתי, לדעתך,
זה עדיין לא אובייקטיבי. גם להגיד זה אובייקטיבי, זה סובייקטיבי, גם זה לא אובייקטיבי. וגם להגיד זה אובייקטיבי וזה סובייקטיבי, זה פירוש, זה התכוונתי, זה הוא חשב, זה חשבתי, גם זה פירושים סובייקטיביים. אתה מבין שזה אובייקטיבי וזה סובייקטיבי. אתה אומר, לא, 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 אבל זה אובייקטיבי וזה סובייקטיבי. אתה מבין שזה אובייקטיבי וזה סובייקטיבי. אבל אם אתה אובייקטיבי 100%, אתה כבר לא מבין מה זה אובייקטיבי וסובייקטיבי. וגם מה שאמרתי עכשיו זה לא נכון. למה? כי גם מי שמבין את זה, זה עדיין סובייקטיבי. אבל אם אתה באמת אובייקטיבי, שם זה כבר סיפור אחר. אל תגיד לא קיים, כי בסוף אתה לא יודע מה קורה. כי אם אתה מבטא איזו הגדרה, אם אתה לא אומר, אתה אמור לא לדעת כלום. לא, זאת אחת הטעויות הכי בסיסיות. אני מסביר לך, תקשיב. תלמד משהו. כשאתה מוציא מהפה את המילה בסוף, אחר כך תמיד תשתוק. תמיד תשתוק אחר כך. תשתוק? כן. אל תגיד בסוף אני נעלם. בסוף אני אלוהים. בסוף טוב. בסוף רע. בסוף שתוק. לא, אל תגיד אין סוף. בסוף? לא יודע. אל תגיד לא יודע גם כן. לא, הכוונה כאילו... אל תגיד שום דבר. תשתוק. תגיד אם אני זה וזה וזה. בסוף? אל תוסיף. מי אמור להבין את זה? אתה לבד. כי אם אתה עכשיו מתחיל להוסיף ובסוף יהיה לי טוב, אולי יהיה לך רע, בסוף לא יהיה לי רע, אולי כן, אולי יהיה לך טוב, בסוף אני לא יודע, אולי כן תדע, בסוף אני לא יודע שאני יודע, אולי כן תדע שאתה יודע, בסוף... אז אני לא יודע פעם, אני מוסיף... נכון, לכן בסוף... עכשיו, ואם תגיד, ובסוף שותקים, אולי מדברים, ובסוף אני לא אגיד מה הסוף, אולי בסוף כן תגיד מה הסוף, לכן שאתה אומר בסוף תעצור, אל תוסיף אחר כך מה קורה בסוף. שתהיה בסוף, לך תדע מה תדע. גם בסוף זה... אה? זה לא סוף. זה בסדר. גם לסוף זה... אני אפשר להגיד, אולי אין סוף. טוב, עכשיו בבקשה אתה תסביר מה הבנת. מהכל? כן. אתה אמרת, אני הבנתי שאתה אמרת. טוב. בסדר, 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 בסדר. הנושא שדיברנו עליו היה שיש בעיה שזה האופן, שזה מה שאתה קורא בדיוק רגע. ובכיוון אחד, הבעיה זה שהם שונאים את החיים. בכיוון אחר, הבעיה שהם לא מספיק שונאים את החיים. וזאת הבעיה בעצם. מה זה אומר לך ולגביך הדו-שיח הזה? האם זה אומר לך לגביך משהו? זה אומר לי שאפשר להסתכל על דבר משני כיוונים. אני מבין מה אתה מקום רוצה. אוקיי. בסדר. זה אותו דבר. תראו, אני רוצה להסביר את זה עוד פעם. המסר שלי הוא גם פשוט וגם לא פשוט. מהיבט מסוים אפשר לומר שאני מקיים את כל מה שאני אומר ב-100%, ולכן אני לא מחויב לקיים את מה שאני אומר. מה אני מלמד? להצמד לאמת, לא? אבל יש הרבה רמות של אמת. באמת הנמוכה, יש דבר כזה להצמד לאמת. ובאמת הנמוכה, אתה צריך להתחיל להצמד לאמת. אבל יש אמת כל כך גבוהה, שבאמת הכל כך גבוהה, כבר אין דבר כזה שקר. ומי שנצמד לאמת עד הסוף, הוא כבר לא צריך אותה להצמד לאמת, כי אין דבר כזה שקר. מי שחושב שיש הבדל בין מחויב לאפשרי, אז אומרים לו תצמד למחויב, אבל מי שאצלו הכל מחויב, אז כבר אין הבדל בין מחויב לאפשרי, אז הוא לא צריך להצמד למחויב, כי גם אפשרי מחויב. דוגמה, נגיד שאני רוצה לעשות משהו, נגיד שבן אדם רוצה לעשות משהו, אז רע לו, אני אומר לו, זה מחויב שאתה רוצה את זה? למה? הוא קוקו. הוא לא מבין לאיפה זה מוביל. עכשיו, אם אני רוצה לעשות משהו, ואני אשאל את עצמי, זה מחויב שאני רוצה לעשות את זה? אז אני לא אעשה כלום. כלום לא אעשה, כי שום דבר לא מחויב. אני גם לא מחויב שאני יודע שאני פה בכלל, שום דבר לא מחויב. אלא מה אני עושה, אז מה אני עושה? ברגע שאני רוצה לעשות משהו, אני פשוט מאמין לזה, הופך את האפשרי למחויב, אומר, נכון, זה מחויב, ועושה, זה הכל. אם יש לי בעיה, אני אומר לעצמי, זה לא מחויב. אבל בדיפולט, אם אני רוצה לעשות משהו, אני עושה אותו. לפעמים, יש איזה משהו שגורם לי להרגיש רע, ואני יודע שהוא אפשרי ולא מחויב, אבל,
ואני יודע שהוא אפשרי, ואני יודע שהוא אפשרי ולא מחויב, ובכל זאת אני ממשיך לחשוב שהוא מחויב ולא אפשרי. למה? כי אני יודע שאם אני אגיד לעצמי, למה שהסברתי פעם ששנו בקפה, כי אני יודע שאם אני אגיד לעצמי שלא אכפת לי ושהדבר הזה הוא אפשרי ולא מחויב, אז גם דברים אחרים שנראים לי כמחויבים גם הם יראו לי כאפשריים ויאבדו את המשמעות שלהם. עוד פעם. עוד פעם, אני אתן לך דוגמה ספציפית. אני אתן לך דוגמה ספציפית. עכשיו עובר בחוץ רכב, נכון? עושה רעש. עכשיו, האמת היא שזה לא באמת עושה רעש. אחר כך גם ששומעים, זה לא באמת עושה רעש. אבל ברור שאני יש לי אמונה שאומרת לי שאם לי זה מפריע הרעש, אז גם בווידאו זה מפריע הרעש. יש לי אמונה כזאת, יש לי אמונה כזאת. ואני יודע שהיא לא נכונה. אני כבר יודע, בדקתי את הנושא, גם שיש רעש בחוץ, זה לא מפריע לווידאו. זה טיפה. אבל לי יש אמונה כזאת. עכשיו, אני עובר בחוץ רעש, לי זה מפריע. כל כך מפריע לי שזה מוציא אותי לפעמים מריכוז. הרעש בחוץ, אפילו רעש קטן, אבל זה הפרינציפ. אני לא רוצה רעש, מפריע לי הרעש. עכשיו, לכאורה, אני צריך להתחיל להגיע למפגשים, לעבור טיפול פסיכולוגי. מה מפריע לך רעש? אז יש רעש, מה קרה? מה, אתה לא יכול לסדר עם רעש? יש רעש, יהיה רעש, מה אכפת לך שיהיה רעש? איזה מדיטציה. מה אכפת לך שיהיה רעש, עד רבה, שיהיה רעש, שילמדו רעש. אבל אם אני יודע בראש, עכשיו אני יודע בראש שלי, שאם אני אזדהה עם המחשבה שאומרת זה לא משנה שיש רעש, אז אני אגיד לעצמי, גם מה אכפת לי בכלל לא מבלבל את המוח שרע לו? שמשיך לסבון, אין בעיה. אז אני, ואני, וכל מה שאני מסביר לכם עכשיו, זה גם כן לא מדויק. למה אתה מורך? רגע, אני נותן לכם תשובה. רגע, לא קודם כל רציתי להפוך אותך. אתה רצית להגיד משהו. לא, אתה, אין מה שאלו, תשאירי מה אמרנו לי. אני רוצה להגיד משהו. אתה אמר, קודם כל אני לא רוצה להפוך אותך בעניין. אני חושב שאולי אני רוצה להפוך, לא העניין. העניין הוא שאתה בעצם... וכל מה שאני אומר זה לא האמת, דרך אגב. כי זה הכל בדימויים של מה שאני מדבר. מה אתה רוצה? אין לך ארבע מילימטר, מה אתה רוצה? טוב, נו. מה שאתה בעצם אמרת, כשאתה שיחקת עם המהות, שיחקת עם המהות של הרעש, זה משפיע לך, כי זו אותה מהות, יש איזה משיק בין הדיבור שלך על הרעש, ושיחקת עם המהות של הרעש, שיחקת בעצם גם עם הדוסיה שלך איתו בו. נכון. אוקיי, אז? זה מה שהבנתי לך. אני אומר כזה דבר, יש דרגות של רוצה ולא רוצה. אתה יודע מה שאני רוצה? כן, אני אסביר את זה. יש דרגות של רוצה ולא רוצה. יש אני לא רוצה רעש, ויש אני לא רוצה שיהיה לו רע. עכשיו, מבחינתי, אני לא רוצה שיהיה לך רע, כמו שאני לא רוצה שיהיה רעש. עכשיו אם אני אגיד לא אכפת לי שיש רעש, גם לא אכפת לי שרע לך. אז אני אומר לעצמי, איזה משחק אתה רוצה? אתה רוצה את המשחק שבו רע לך מהרעש ורע לך מזה שרע לו ואז אתה משחק את המשחק? או שאתה אומר, לא אכפת לי מהרעש, לא אכפת לי מה הוא אומר, לא אכפת לי פה, לא אכפת לי שם ואני אלך לים, זה הכל. אז אני סובל, אז אני כל כך רוצה את ההנאה שאני אקבל מזה שאני אדבר איתך, עד כדי כך שאני אומר אני מוכן לסבול מהמחשבה שאומרת לי שיש בחוץ רעש כדי לשמר את הסבל שלי מזה שהוא סובל כדי להפיק מזה הנאה אחרת מהאינטראקציה שלי איתו ולכת אדם מהוצא לי משם אולי כי ראש עוד יותר גדול ואולי אני בכלל עושה טעות חיה בכל רגע מחדש. מה אתה רצית? עבר בה עכשיו, וכל מה שאני אומר עכשיו, כל ההסבר הזה הוא הסבר לא מדויק. לא אמרתי לא נכון בכלל, אמרתי לא מדויק. למה לא מדויק? אתה יכול לתת לי הסבר מדויק שאני יכול לצאת מהדלת הזאת לדעת שזה מדויק במשהו? אני יכול להסביר לך למה זה לא מדויק, אבל אולי תבין מה כן מדויק. למה זה לא מדויק? כי כל ההסבר שאני מסביר עכשיו, אני בעצם מסביר אותו על בסיס הפרדה בין נפרדות לאחדות. נכון. כאילו, אני אומר לך, אתה יודע, אני לא מתנגד, אני לא מוותר על הרעש, כדי שאני אוכל לשמר את חוות הנפרדות מול האינטראקציה מולו. אבל זה עצמו, זה בתוך השכל של הנפרדות והאחדות, אבל מבחינתי, מי יודע מה מבחינתי? אולי אני אפילו לא יודע מה קורה מבחינתי. גם זה יכול להיות. רבי נחמן אמר פעם, אמר, אני כזה סוד, שגם שאני מגלה אותו נשאר סוד. אני יכול לגלות לך את כל הסודות, ואתה אין לך אותו מלחמה, אתה אין תגיד את פסול. כי מהאמת של האחדות, זה הרעש והנביטה הכל.
זה בסדר. אבל אם לא אכפת לי מהרעש, אז גם לא אכפת לי משום דבר. נכון, כי זה הדוק. אבל אם אתה מפריד את זה בשביל להמשיך במשחק שלך. אז אני אומר, אני מוכן לסבול מהרעש, כדי שיהיה אכפת לי מזה מהסבל של אחרים לדוגמה. עכשיו, בואו נחזור עוד פעם לסיפור הרוחניות המפורסם. הרוחניים מניחים שיש קונפליקט בין העולם הזה שלנו, של הכעס. בוא נגיד, אני לא מכיר הרבה סדנאות רוחניות שלמדו אותך איך לכעוס, ואפשר לדעת, כן, כן, אני סדנה שלמדו אותך לכעוס. איך, עוד הפעם? רוחניים, בעיקרון, הם נגד אגו ונגד כעס. אוקיי. בעיקרון, אין הרבה רוחניים שהם בעד אגו וכעס. לא, יש רוחנים הרבה, יש דבר בקייף, כן. אני יודעת שאתה את זה. אתה הגיע אותה. אתה יודע רגע, שאני לא מכיר או שאתה לא חושב שאני מכיר? אני מכיר שיש רוחנים שמלמדים אותי לכעוס ולדעת להיות מודע לקש. יפה, למה? ולמסמס את זה. יפה, למה? כי הם לא רוצים להגיע למצב שבו אתה תכעוס בלי להכיל אותו ובלי למסמס אותו. אז אני אענה לך. בלי לכעוס... מה מלמדים אותך שם? מה מלמדים אותך שם? מלמדים אותי להביע את הכעס שלי, כן, ולהיות מודע אליו. למה להיות מודע אליו? כדי לא ליצור תופעות לוואי ונזק סביבתי. למה לא ליצור? למה לא ליצור? כי שהייתי כועס... רגע, למה לא ליצור? אז תיצור, בלי ידיעה, תיצור, בלי ידיעה. אז תיצור בלי ידיעה. שאני הייתי עצבני, בחוסר מודעות, מישהו אחר כך מאפייה בראש. נו, מה? ואז יצא לו רעים. אז אתה אומר שהם נגד הכעס. נגד הכעס. לא, הם אומרים, אתה יכול לכעוס, אבל תהיה מודע. למה? אני יותר מזה. אני אומר, אני אלמד אותך לכעוס, כדי שבאופן מודע תוכל להתחיל איתו מריבה, גם אם הוא לא עשה לך כלום. אתה מאמין שהייתי שם? אתה עוד לא הבנת מה אני אמרתי עכשיו. אני הבנתי. אתה הבנת? כן, אני יכול לבוא ולהידחף בך ולצום לך הריב. גם אם לא עשית את זה, אני מכיר את זה. ולמה? עכשיו, אנשים חושבים שאני בכלל אבוד. גמור, הבן אדם. אבוד, אין תקווה. אבל אני מסביר משהו. כל העולם הזה כולו מבוסס על הרעיון שאומר שאתה לוקח דבר שלם ואתה מתעקש להגיד שיש בו בעיות כדי להתחיל לתקן אותו. אז מה אתה אומר? אנחנו עושים עבודה לעצמנו כל הזמן. לא, רק עכשיו הבנת. רק עכשיו הבנתי, אז זה אפשר לשאול בעיה. זה גם עבודה. אני מסביר משהו. אני מלמד אותו באופן מודע לחרחר מלחמות ואחר כך ללכת לעשות שלום. תראה, כי רק לחרחר מלחמות, מה יצא? זה סימן. ולפי עכשיו אני מקשר את השיחה. אני רוצה להביא אותך לחוויה. שעכשיו אנחנו נתקן אותו. אז זה אומר שאני בסדר גמור. אני רוצה להביא אותך לחוויה, שאתה אלוהים בכבודך ובעצמך. אני רוצה להסביר משהו מסוים. להיות אלוהים פירושו לחוות שהכל מושלם. עכשיו, אם אתה עושה פעולה מתוך מקום שאומר הכל מושלם, בהכרח שמשהו אצלך דפוק בראש. כי אם הכל מושלם, למה אתה הולך לשנות? עוד פעם, אתה לא אלוהים, כי אתה בריא בנפשך. מה זאת אומרת? אלוהים הוא הכי חולה נפש. למה? אלוהים זה המחלת נפש הכי קשה שאי פעם שמעת עליה. עושה את הפרדוקס? למה אלוהים זה הכי גרוע? כי אתה אומר, אני חייב לקום בבוקר לעבוד, כי יש לי בעיות לפתור. אבל הוא, למה הוא עושה את כל הסיפור הזה? איזה בעיה שלו לפתור? אין לו בעיות, הוא מייצר את הבעיות כדי לפתור אותם. זה בכלל, איך הוא הגיע לזה? מה, הוא מייצר בעיות כדי לפתור אותם? הרי זה לא נותן לו כלום, כי ביחס לכלום אתה לא יכול לתת שום דבר לשום דבר. כלום, אתה יכול לתת לו משהו? לא, אלוהים זה כלום, איך אתה יכול לתת לו משהו? אז זאת אומרת שגם לא יוצא לו שום דבר מה שהוא עושה לעצמו. רק לא רק שהוא, זה לא רק, אפילו בתוך תוכו, גם לא יוצא לו שום דבר מכל הברדק. אני רוצה לתת לך את חוויית המציאות כאלוהים מכבודו ובעצמו. שכשאת תקומי בבוקר ותרגישי שאת רעבה, תהיה לך בחירה חופשית לחוות שהמצב הזה מושלם באופן אבסולוטי, שלהיות רעבה זה מושלם באופן אבסולוטי, שלמות מרעב זה מושלם באופן אבסולוטי, ושאת באופן מודע תבחרי לשקר לעצמך ולעשות לעצמך רע ולהגיד לעצמך זה רע שאני רעבה וזה רע אם אני אמות מרעב היום במקום למות ממשהו אחר מחרתיים,
ולכן אני עכשיו ילך ויסבול עוד רע בעבודה, כדי שלא יהיה לי רע מזה שאני מות היום ולא מות מחר. אבל שאתה עשית את זה באופן מודע, ושתהיה מודעת לזה, ואז מה הבונוס? שאז שיהיה לך רע, את לא תתלונני, כי אני יצרתי לעצמי את הרע. מצד שני תתלונני עוד יותר, כי תגידי מה אני יוצר לעצמי את הרע, כאילו מה נסגר איתי. ואיך מגיעים לכל הסיפורים המוזרים הביזרים האלה? איך מגיעים אליהם? על ידי ההבנה. ככל שאתה מבין יותר טוב מה קורה באופן כללי, אתה בסופו של דבר רואה את מה שאתה רואה. זה הכל ולהסיך. למה? לא, אתה חייב, נדעו מה אני רואה. מה אתה רוצה? מה אתה רואה? בוא, סתכל בחוץ, זה מה שאתה רואה. אתה מסתכל בחוץ. מה? לא, זה לא זה. מה אתה רוצה לראות בסוף? אני לא רוצה לראות כלום. אני אסביר לך מה הבעיה. אני אסביר לך מה הבעיה. אתה עכשיו שם את הנקודה? מה אמרתי לך? שכשאומרים מה קורה בסוף, מה אנחנו אומרים אחר כך? זה מה שאתה עושה עכשיו. זה הכל. תראה, אני עכשיו יכול להמשיך לדבר איתך על מה שאתה רוצה, אבל אף פעם זה לא יהיה בדיוק מה שקורה אחרי. וגם מה שאמרתי עכשיו זה לא נכון, למה? כי עכשיו דיברתי איתו בצורה מדויקת על מה שקורה אחרי. גם כשאמרתי לו, אתה יודע, אבל אף פעם זה לא בדיוק כמו מה שיקרה אחרי. בעצם אמרתי לו בצורה הפוכה, אתה יודע, אחרי זה משהו שונה מכל מה שאתה מכיר. אולי לא, אולי לא, אולי גם אחרי, אולי אחרי זה אותו דבר. לכן הוא מעדיף לא להגיד לך. אני מעדיף שאתה תאכל לבד. אני מעדיף לתת לך לי, במקום שאני אוכל במקומך ארוחת צהריים, אני מעדיף שאתה תאכל תהיה סבב. אבל אתה, התחושה שאתה נותן לי, אתה נותן לי את התחושה של... תמתין דקה, דקה. טוב. אנחנו נמשיך